המהדורה המרכזית, יום חמישי בשבוע, עורך הוא אברהם שטיין, על הביצוע הטכני אזרחי, אני משה גלסנר. אנחנו פותחים כעת על רקע פגישת ראש הממשלה ונשיא ארצות הברית אתמול, נאום ראש הממשלה שמתוכנן היום בעוד זמן קצר, ואנחנו רוצים כעת לשוחח עם שגריר ארצות הברית בישראל, דן שפירו. שלום, ערב טוב אדוני. שלום, עיר הקודש ניו יורק. מעיר הקודש ניו יורק לעיר הקודש, באמת קודש, ירושלים. אנחנו יושבים פה וצופים אחרי הדיווחים על מה שקורה בניו יורק. אני רוצה לשאול אותך, אדוני השגריר, הפגישה בין ראש הממשלה לנשיא ארצות הברית, זו פגישת פרידה, פגישה של תודה על הסיוע, או שיש עוד משהו מעבר לזה? אנחנו לא יודעים עדיין אם זאת תהיה פגישה האחרונה שלהם, אבל אם כן, אז הם באמת המשיכו את העבודה המשותפת שהם עשו תוך כל הקדנציה של הנשיא אובמה. הם חזרו נכון על הסכם הסיוע שנחתם לפני שבוע בוושינגטון, שבו אנחנו נעניק 38 מיליארד דולר לצהל בעשור הבא. הם גם חזרו על המצב הביטחוני המסוכן ומסובך במזרח התיכון, עם המלחמה בסוריה, עם האיום של דאש בפני ישראל ובפני שכנים שלה, ירדן ומצרים. הם חזרו על שיתוף פעולה בין הצבאות שלנו והמודיעין שלנו, והם גם חזרו על העניין הישראלי-פלסטיני והמאמצים שאנחנו עדיין ממשיכים לקדם כדי לעשות איזה התקדמות שאפשר בזמן שנשאר בקדנציה של אובמה, בכיוון של פתרון שתי מדינות לשני עמים, אפילו בתקופה ללא מסע ומתן ישיר. הקשר בין ארצות הברית לישראל הוא קשר ארוך שנים, אבל בקדנציה האחרונה, גם של הנשיא אובמה, גם של ראש הממשלה נתניהו, הוא ידע הרבה מה שנקרא חילוקי דעות. ובישראל שואלים את עצמם, האם למרות חילוקי הדעות הללו, הקשר בין שתי המדינות נותר קשר יציב, איתן? הברית היא מאוד יציבה, וזה נכון שיש על מה שהם לא מסכימים בחילוקי דעות, שהם בעצם טבעיים בין אפילו החברים הכי קרובים, והם מעולם לא הסתירו את המחלוקת ביניהם, גם על ההסכם עם איראן, גם על הבנייה בהתנחלויות שאנחנו חושבים לא תורמת לטוב לחיפוש לפתרון קבע בין ישראל ופלסטינים. אבל בו זמנית הם עצמם ואנחנו כשתי ממשלות ושתי מדינות המשיכו לעבוד ביחד להגן על ישראל ולאפשר לישראל להגן על עצמה בפני כל איום, גם עם הסיוע הצבאי שלנו וההסכם החדש, גם עם שיתוף הפעולה בין המודיעין, גם עם הגנה שלנו על ישראל באום או בכל פורום בינלאומי אחר שאנשים מנסים להטיל נגדה חרם או סנקציות או דה-לגיטימציה. וכל זה ממשיך, לא משנה מיהו הנשיא, מיהו ראש הממשלה, ואפילו בתקופה שיש אי הסכמות, גם יש המון המון התקדמות ושיתוף פעולה. האם ייתכן מצב שארצות הברית תשקול באיזשהו שלב את הווטו האוטומטי שהיא מעניקה לישראל באום? המדיניות שלנו לא השתנה לחלוטין, והיא שאנחנו תמיד, אנחנו לעולם לא נתמוך בשום יוזמה באום או בפורום בינלאומי אחר, שמטיל נגד ישראל די לגיטימציה או שחד צדדי ולא מאוזנת או שבאמת מטיל לגיטימציה. אנחנו נטיל ויטו בכל מצב כזה. בו זמנית הנשיא אובמה שואל את השאלה לעצמו, מה אנחנו יכולים לתרום בשאר הקדנציה שלו ואם לחיפוש לפתרון של שתי מדינות לשני עמים, ואם זה פשוט עידוד של כל הצדדים באזור לעשות מה שהם יכולים בשטח, אם זה תיאום שמזכיר מדינה קרי עדיין ממשיך לעשות עם מדינות ערב, עם אירופאים, עם הרוסים, כדי עם הקוורטט, כדי לעודד את שני הצדדים לעשות מה שהם יכולים לטוב ולא לעשות לרע,
או אם זה איזשהו, איזה סוג נאום או החלטה בפורום בינלאומי, הוא ישקול על הכל, אבל זה יוצא מהמוטיבציה לעזור לבת ברית שלנו ישראל ולפלסטינים להגיע למטרה שהם הגדירו, שהיא המטרה שלהם, שתי מדינות לשני עמים. אם זה יעזור, הוא אולי ישקול לעשות. אם לא, הוא לא. אין עדיין החלטה, אני עדיין לא יודע מתי ואם ההחלטה תתקבל. אבל זה השאלה שהוא שואל את עצמו. הנוסחה הזו של שתי מדינות לשני עמים, זו נוסחת השלום שגם בישראל מסכימים עליה, אבל בישראל אומרים גם ראש הממשלה וגם אנשי האופוזיציה, יושב ראש האופוזיציה יצחק הרצוג, שכיום אין עם מי לעשות שלום, או בשפתם אין פרטנר לשלום. האם ארצות הברית סבורה אחרת שיש כיום אפשרות לעשות הסכם שלום שגם יבטיח ביטחון לתושבי ישראל? אנחנו לא טוענים שזה הרגע הנכון לחזור לשולחן מסע ומתן ישיר, בטח שיש חוסר אימון ובתקופה של פיגועי טרור והסתה זה לא אולי תקופה להתקדם, אבל בו זמנית אנחנו מעודדים את שני צדדים להתרכז בשאלה מה הם יכולים לעשות לשמר על פתרון לשתי מדינות לשני עמים, כפתרון אמיתי ומציאותי שאפשר להשיג אותה בעתיד. אז לעשות את הדברים הטובים בשטח, אם זה פיתוח כלכלי בשטחי C, אם זה שיתוף פעולה בין כוחות הביטחונים, ולעצור את הדברים השלילים, אם זה הסתה ואלימות וטרור, אם זה בנייה בהתנחלויות, הריסת בתים, אז יש דברים טובים שכן יתרום, יש דברים רעים שעושים את ההפך, וזה מה שאנחנו מעודדים משני צדדים עכשיו. שאלה אחרונה, אדוני השגריר, לא בנושא הפוליטי, אלא יותר בנושא האישי. אני עוקב אחרי הכהונה שלך פה, הכהונה היא כבר לא קצרה. יש לך חיבור יוצא דופן לציבור בארץ, גם לציבור החרדי. זו תוצאה של התפקיד, של המדיניות של ארצות הברית, או זה משהו שקשור אליך אישית? זה גם וגם. אני מאוד מעוניין בעצמי להכיר ולהתחבר עם כל קטע של אוכלוסייה ישראלית וללמוד מהם, ללמוד מה חשוב להם, איך הם רואים את התפקיד שלהם ביחסים בין המדינות ומה אנחנו יכולים לתרום, כמו קורסים באנגלית שאנחנו מעניקים במגזר החרדי ובמגזר הערבי ובמגזר האתיופי. אז יש דברים שאנחנו יכולים לתרום לכל קטע של האוכלוסייה שרוצה להתקדם יותר. אבל זה גם מדיניות של המדינה, שאנחנו יודעים שעברה תקופה כשדיפלומטיה זה רק בין ממשלות, זה רק בין שרים וראשי ממשלה ונשיאים. עכשיו, אם אתה רוצה לעשות דיפלומטיה מוצלחת, אתה צריך להתחבר עם העם, עם האזרח הפשוט, מן השורה, ולהכיר אותם, לשמוע, להקשיב להם, ולמצוא דרכים שהם יכולים להשתתף ביחסים בין המדינות. אוקיי, אדוני השוגריר, אפשר לומר כתיבה וחתימה טובה בעוד שבוע וקצת ראש השנה. אגב, את ראש השנה, הימים הנוראים, אתה תעשה כאן בארץ או בניו יורק? אני אהיה בארץ, בהרצלי, איפה שאנחנו גרים, בראש השנה. ואני מאחל לכל המאזינים שנה טובה ומתוקה וחתימה טובה. אוקיי, תודה רבה, כתיבה וחתימה טובה, שגריר ארצות הברית בישראל דן שפירו, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. ביי.